שלום לכולם. אז ככה, אולי קיבלתם את הדף הזה וראיתם איזושהי כותרת שאל תקנו את הקורס של לירון מור עד שתראו את החבילת בונוסים, מגה בונוסים שהכנתי לכל מי שירכוש את הקורס הזה דרך הקישור כאן למטה. חבילת בונוסים שבאמת לא ראיתם בשום מקום אחר. אני רוצה מיד לגשת לחבילת בונוסים, אבל לפני זה אני הולך לתת לכם הצצה נדירה, ואני מקווה שלירון לא תכעס עליי, אבל אני פשוט הולך להראות לכם את מאחורי הקלעים של הקורס עצמו, איך הקורס נראה מבפנים, כל המודולים, כל הזה. אני לא אחשוף את המידע שיש בפנים, אבל אני אראה לכם איך הקורס עצמו בנוי, וכמה אני נעזרתי בו והשתמשתי בו, ועד היום אני משתמש בו, כי אני אפילו שדרגתי את החשבון שלי, כך שאני יוכל לחזור לקורס הזה כל הזמן ומתי שאני ארצה. בואו אני אראה לכם איך הקורס הזה נראה מבפנים. אז זה המסך הראשי שאתם תגיעו אליו. ברוכים הבאים אל הקורס עם לירון, מסבירה קצת על ההדרכות, על כל מה שהולכים לקבל פה. וכמו שאתם רואים, כל הקורס בעצם מופיע לעד 8 שיעורים, שזה 8 שבועות או קצת יותר, 10 שבועות, שכל שיעור באמת מובנה מאוד, נותן לך משימות לבצע לאותו שבוע, מאוד אינטואיטיבי, מאוד קל להבנה, מאוד נכון, כי פשוט נותן לך את המשימות שאם תיישם אותם, אני מבטיח לך שאתה תקבל תוצאות לעסק שלך. אז אם אנחנו נכנסים לשיעור הראשון, אנחנו מיד נראה איך הוא בנוי, כן? תכף נראה, עד שהמחשב שלי ירצה קצת לזוז פה. זהו, חלק ראשון, מהו שיווק, מסלול השיווק החדש, הכל ההדרכות זה וידאוים מסודרים שהיא מכינה, מאוד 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 קל להבנה, מאוד נוח, מאוד נכון. אני נורא אוהב את הסגנון הדרכה של לירון, שהוא מאוד ברור, מאוד קל ליישום, ואם אתם תראו בסוף גם, כן, בסוף יש את כל העבודות והמשימות שיש לבצע באותו שיעור, עם הרבה מאוד פידבקים ותגובות ומענה מדהים של כל המערכת והעוזרים שיש לקורס הזה, וככה ממשיכים. כמו שאתם רואים, יש עוד תוספות, בונוסים וצוות גישה לצוות תמיכה של הקורס, ומצלמות וציוד מומלץ וקישורים באמת לתוכנות ולמערכות מאוד נוחות. פשוט קורס שלם, קורס מובנה, קורס שמוביל אותך ממש בתהליך מסודר. אין לך לאן לסטות, אין לך לאן לברוח. פשוט אם תיישמו את הקורס הזה, אני מבטיח לכם, אתם פשוט תראו תוצאות בעסק באחריות. פשוט קורס מדהים, קורס באמת אחד הקורסים הטובים, וגם קניתי קורסים בחול, וזה באמת אחד הקורסים הטובים שממש נעזרתי בהם. אז בואו ניגש רגע ממש לבונוסים שאני הולך לתת לכם, בנוסף לבונוסים שיש כאן בתוך הקורס. בונוס הראשון, אני קראתי לו יוטיוב אקספרס. זה באמת, אני חשבתי איזה בונוס יכול הכי להשלים את הקורס הזה, ואני הבנתי שהבונוס הכי חזק שאני אוכל לתת לכם, זה פשוט הדרכה על מערכת הפרסום ביוטיוב. איך תוכלו להביא אלפי צפיות לסרטונים שלכם, במהירות ובעלויות פשוט מצחיקות של אגורות בודדות. ואני הולך להראות לכם דוגמה לזה. אז הנה, אנחנו נכנסנו למערכת הפרסום של יוטיוב, שהיא בעצם נמצאת בתוך המערכת פרסום של גוגל, שנקראת AdWords. בתוך המערכת אני רוצה להראות לכם חשבון אחד, שפשוט קמפיין שהתבצע לא מזמן, קמפיין שהתבצע לא מוזמן, ואתם יכולים לראות פה פשוט מחיר ממוצע לצפייה 0.12 אגורות, וזה עוד יחסית, אפשר עוד להשיג עלויות הרבה יותר נמוכות, וממש אפשר לראות שגם אפשר, הסרטונים האלה ממירים, מביאים בסופו של דבר לידים לעסק, מביאים בסופו של דבר לקוחות, וזה פשוט מדהים. אתם תכף אני אכנס לאחד הוידאוים שקידמנו, ואם אתם רואים כאן את הצמיחה, 3,617 צפיות,
בפחות מחודש ימים, ואם אני אגיד את האמת, זה באמת ב10 ימים של קמפיין הבאנו מעל ל-2500 צפיות לסרטון הזה, שזה פשוט מטורף, ואתם יכולים לעשות את זה על כל הסרטונים שלכם. אני הולך להראות לכם את ההדרכה, איך להקים צעד אחר צעד, איך לעשות קמפיין פרסום ביוטיוב זול, אפקטיבי, ואיך להביא את הלקוחות מהסרטון לדפי הנחיתה שלכם, לאתרים שלכם, או למה שתחליטו לצאת. אז בואו נראה את הבונוס הבא שלי. הבונוס הבא זה שובר פרסום לאדוורדס, ככה שאפילו אם אתם מתחבטים לפרסם בגוגל או זו, אני אתן לכם 300 שקל פרסום במתנה למערכת פרסום של גוגל, כדי שתוכלו פשוט להתחיל ולהתנסות להפיץ את הסרטונים האלה בלי כל עלות ב-300 שקל. השוברים האלה מותנים אומנם ב-100 שקל של חיוב בתוך החשבון, זה מה שגוגל החליטו לעשות, אבל עדיין אתם מקבלים 300 שקל נוספים במתנה ממני. הבונוס הבא זה 3 אסטרטגיות זהב שאני אתן על העסק שלכם. זה מה זאת אומרת? אני הולך לתת לכל מי שיקנה את הקורס אימון אישי של 2 שלמות, שבו אני אנתח את העסק שלך, ואני אצור עבורך ויחד איתך 3 אסטרטגיות מנצחות שתוכל בוודאות להביא לקוחות לעסק, להראות לך איך בעסק שלך הקמפיין הזה יכול לעבוד, איך בעסק שלך אתה בונה איזושהי אסטרטגיה שפשוט מזרימה לקוחות ביעילות לתוך העסק שלך. זה 2 שלמות, 1 על 1 ביחד איתי. זה באמת, אני הופך עסקים לחלוטין מחשיבה אחת לחשיבה הרבה יותר מדויקת, הרבה יותר נכונה. הבונוס הרביעי שאני הולך לתת לכם זה דף נחיתה מנצח, שמבוסס על תבניות של טובי המשווקים בעולם. זו מערכת מיוחדת שאני עובד איתה, ואני בונה כך את כל דפי הנחיתה שלי, של הקמפיינים שלי ושל הקמפיינים של הלקוחות שלי. זה דפי נחיתה שהוכיחו את עצמם ומביאים לי מעל ל-25% המרה כמעט בכל הקמפיינים שאני מנהל. דפי נחיתה מוכחים שעובדים, שמושכים לקוחות, גורמים לאנשים להירשם בדפים האלה. אני הולך להראות לכם איזה 2-3 דוגמאות. אז הנה דף נחיתה של הקמפיין שלי, מוביל באמת אחוזי המרה מטורפים בקמפיין מאוד מאוד מצומצם, מאוד פשוט, ובמה שנקרא תנועה קרה של אנשים שרואים אותי בפעם הראשונה. עוד סוגים של דפי נחיתה, זה דפי נחיתה כאלה, כמו שאתם רואים, המון הנאה לפעולה, המון פשטות, אין פה לאן לברוח. דפי נחיתה שפשוט עובדים, ודפי נחיתה שיכולים להיות גם מאוד מרשימים. פשוט זה באמת תבניות שאני עובד איתן, הן עובדות, הן מוכחות, ואני נותן לך דף נחיתה אחד כזה במתנה. אז עוד דבר שאני נותן לכם זה הדרכה מיוחדת איך להביא 100 לקוחות ב-90 יום. וזה מיוחד, במיוחד לעסקים מקומיים. אני הולך להראות בהדרכה הזאת איך ב-90 יום אפשר להביא לפחות 100 לקוחות. בדרך כלל רוב הלקוחות שאני עושה איתם את התהליך הזה מביאים מאות לקוחות, הרבה יותר מ-100, אבל זה המשימה שלי בעצם, לעזור ללקוחות, להביא 100 לקוחות ב-90 יום. דבר כזה לפחות מכפיל את ההכנסות שלכם בעסק. וההדרכה הזאת אני היום מוכר אותה בכל מיני סמינרים שאני עושה ב-497 שקל, ומקבל עליה פידבקים מדהימים, ואתם הולכים לקבל את כל ההדרכה הזאת בחינם לגמרי. סך הכל שווי כל הבונוסים הם 2,994 שקל, זה שווי אמיתי של כל הבונוסים שאתם הולכים לקבל. ועוד פעם אני אומר, הקורס הזה של לירון בפני עצמו פשוט שווה, אני השקעתי בו, אני עשיתי אותו, אני יישמתי אותו, ובאמת עזר לי להביא את העסק שלי למדרגה אחרת ממה שהיה לפני זה. ופשוט הדרכות פשוטות, הדרכות מאוד מאוד קלות ליישום. אני מאוד ממליץ בפה מלא, ממש ממקור מראשון, כי אני הייתי שם. כאן למטה אתם תוכלו לראות מה זה בכלל הקורס הזה, איך יוצרים וידאו חזק שמחבר את הגולש עם המוצר שלך, איך וידאו מגיע למקום ראשון בגוגל. אני גם כן לא הראיתי לכם פה דוגמאות, אבל
יש לי וידאוים שפשוט ממוקמים מקום ראשון, שני בגוגל במילים מאוד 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 מבוקשות, כמו למשל תעשו פלמנקו בגוגל, תראו סרטון במקום השני, הוא כבר חודשים, כמעט מעל לשנה וחצי נמצא במקום הראשון, ולא זז משם, פשוט נשאר שם תקוע ומביא ללקוח שלי לידים כל יום בחינם. איך וידאו הופך להיות ויראלי, איך וידאו גורם לצופה לסמוך עליך ולקנות ממך יותר, כמו בווידאו הזה שאתם צופים בי עכשיו. הווידאו אישי, פרטי, אתם רואים אותו, והוא הרבה יותר קל להתחבר אליו. פשוט קורס חובה, באמת חובה, במיוחד למי שחושב על שיווק בעתיד, כי הווידאו רק הולך וגדל ותופס תאוצה. אז זהו, אני מזמין את כולכם פשוט לנצל את ההזדמנות הזאת, גם עוד לקבל את כל הבונוסים שאמרתי לכם עכשיו, להירשם כאן למטה, בכפתור למטה, פשוט לגשת, להירשם לקורס, שווה כל שקל, כל אגורה, פשוט מדהים, ובנוסף כל הבונוסים המדהימים האלה שנתתי לכם. חלק מהבונוסים מוגבלים בכמות, אז באמת כל מי שראשון יירשם יקבל את הבונוסים הטובים. וזהו, וההשקה נגמרת ב3 לדצמבר. אל תפספסו את ההזדמנות, אני לא יודע בדיוק מתי לירון תפתח מחדש את הקורס הזה. יש אלפי אנשים שברשימות האלה שעומדים, גם המקומות בקורס הולכים להתאפס מאוד מהר, אז אני פשוט ממליץ לך לנצל את ההזדמנות, להירשם עכשיו ולקבל את כל הבונוסים המדהימים שעכשיו סיפרתי לך עליהם. זהו, באמת הכל בשביל שתלכו, תיישמו ותצליחו להקים את העסקים המדהימים שלכם קדימה, כדי שנראה עוד סיפורי הצלחה רבים. זהו, בשבילכם, למען הצלחה שלכם, משה פסח, נתראה אחר כך.